על מה הולך להיות הסרטון הזה? בובת לול. רגע, בואי נסתכל. קודם כל, רגע. אנחנו רואים שזה לול מקורי. כתוב פה בצורה נכונה. LOL Surprise. ואני רואה שאנחנו נצטרך לגלות את הרמזים. לדייק פתיחה בריצ'ראץ'. כן, בגלל שאם לא פתח בריצ'ראץ', יכול... מצויה שם ריצ'ר, תסביר את זה למצלמות. ופה הוא סגור, לא תגידו את התקסם. לא, פה זה סגור. פה זה סגור ויש פה סימן שאלה. ופה ראיתי ריצ'ראץ'. מה זאת אומרת הפעם סגור? הרגע ראיתי ריצ'ראץ' פתוח. הכי כיף זה לפתוח בובת לול, ויש לה צורה כזאת שבכוונה כמו פותחים, כמו עושים סרטון פתיחה. קצת קשה, אבל תאום פעם את צריכה עזרה? לא, אני לא קיבל אני תמיד ריצ'ראץ' לא לחשוב שלא כי אני תמיד וואו, יש לנו עכשיו, מה אנחנו הולכים לגלות עם זכוכית מגדלת? רואה תביא לי, אנחנו נראה למצלמה. תביא, אני צריכה לראות את זה. יש לנו זכוכית מגדלת. כן, ומה אנחנו רואים פה? אני רואה... אני רוצה לקרוא, כתוב שם משהו באנגלית, משהו out. יש פה גם רמז, בואו נראה. משהו באותיות יותר מובנות? תביא לי. ואני אנסה דרך מצלמה לראות, יש לנו זכוכית מגדלת. כאן. בעין אני רואה שכתוב פה Let's Play. בואו נשחק, אבל הנה, קצת רואים דרך המצלמה, כתוב פה Let's Play. בואו נראה, יש עוד רמזים? לא. אוקיי, תמשיכו. יואו, הגענו. זה שלנו. וואי, איזה כיף, אני מצלמת אותך דרך העדשה הברודה. וואו. אמרתי לך שזה לא נראה עם משקפיים. בואו נראה אותך. ברודה. עוד לא, אבל יש לנו רק עוד קצת. כן, את ממשיכה לפתוח. נראה, איזה קוד יש לנו. מתרגשת. וואי, השיער שלך מאמן בצבע כחול. זה מאמזון, נכון? וואו, מה זה? להראות לכם את הולכת להדביק את זה. אולי יש פה רמז, בואי נסתכל. כן, יש כאן. יש כאן ציור, יא, זה כתוב כאן בובות לול. מה שכתוב? כן. אוקיי. אוקיי, אז בואו נמשיך לפתוח. נראה אם יש. אה, יש פה קוד. כן? יש לנו קוד. תמשיכי לפתוח. ואיזה קוד יש לנו? איפה המשרד שלנו? יש ריצ'ראץ', אוקיי, מהריצ'ראץ' שלנו לפתוח. תראי לנו מה גילית. יואו. אה, פה קוד, בוא נראה. כן. יש לנו כאן. כן. שמש, ענן ויחד. תפוח, טופי, פתית שלג, אש, קצר, יעלון, עלה, חתול, כזה בצורה זאתי. הנה, שם מצטרף אליי.
אני אעזור לך? לא, ריצ'רד. עוד ריצ'רד גליד? לא, ריצ'רד אותו דבר. יופי, סוף סוף. אז זה באמת, איזה דבר קיבלנו, אבל את צריכה לפתוח את זה, יש שם קוד, לא? כבר, יש, עשו את הקוד. מישהו אחר עשה? רגע, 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 חכי, חכי, אני רוצה להראות שפה בעצם יש לנו קוד, ואפשר לגלות את הקוד אך ורק, אם שמים, דרך המצלמה, בואי נעשה ככה. מי קיבלתי? רגע, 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 מיכאל, חכי. ככה. כן, יש פה קודים וצריך להקיש אותם פה. בואי נראה מי קיבלתי. היא בסך חום. כן. משוקולד פשוט. כן, נכון. וואו, זו קופה מהממת. היא בת ים. היא בת ים, ככה זה פה. אוי, יערומה. נלביש אותה תכף. יש לה בגדים, את חושבת? כן. תוכלי. היא נהייתה מבלה הזאת, אבל אתה צריך להיות שם, שנראה אותך, כן. אלה לא בגדים. אבל אין נעליים. מה זה? זה רק אחד כזה. למה רק אחד? אז זה? אז לא נראה לי שזה נעליים, זה אולי צמי או משהו? לא מצויר על זה מה זה? לא. למה אתה מספר לזה את הדברים האלו? כן, אתה צריך לגלות מה זה. אוקיי, מיכאלה, תמשיכי. לא, יש לזה רק סימן של גוגל, לא לידון. אוקיי, תמשיכי. תמשיכי, תכף נראה מה. תמשיך לגלות. אה, רגע, יש לנו הוראות. בואי נראה בהוראות. לא, זה לא הוראות. זה הוראות. לא, למה זה לא הוראות? זה לא הוראות, זה מה שאנחנו רואים כאן כדבות. זה החברות שלה? זה פשוט הכובע שלה, ואין בגדים שלה, אין לו משהו, זה לא הבגדים שלה. אוי, מה, היא הולכת להיות עצמה? זה לא אלו הבגדים שלה, ממש. יש, אין לך עוד סיכיות. איפה זה? תביאי את זה. אני יודעת איפה יש. אבל גיליתי את הרמזים. את צריכה לפתוח. אבל את צריכה לדעת איך לפתוח את הרמזים. לא, את צריכה לפתוח את הקוד. עשית את הקוד? הקוד הוא תפוח בזה. תפוח ב? תפוח. תפוח. זה מה שהיה לך ברמס, תפוח וסוף? כן, תפוח ותופו. רגע, אז צריכו לה לסדר את זה? אני פוקח, תעני לך אחר. אבל פה, פה, פה. תגידי לי שצריך לפתוח את הקוד. מיכאלה, את כמה עשיתי את הבגדים שלה? איזה בגדים יש לה? של נמר. מיכאלה. גם מה שאתה פותח לא רואים. תפתחו עוד רמזים. רגע, בוא נראה את הבגדים. ואיתם אתה יודע להלביש אותה? אתה יכול לעשות את זה מול המצלמה פה? רגע, פה, מול המצלמה.겠지 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 소중하게 먹고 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 캔 전화해 תביא לי לראות, תביא לי, תביא לי. אוי, שותה קפה, זה לא בקבוק מיכאל, זה קפה פשוט. זה? למה זה שני? שלישי, אני לא מבובה. נעליים. אוי, זה נעליים מהממות. מחודשים, ויפה. איך קוראים לבובה הזאת? איך אנחנו יכולים לגלות את השם שלנו? נמר. אולי יש פה את השמות שלהם? כן, יש פה שמות, תמצאי לי את הנמר. את הבובה עם הבגדי נמר. אוקיי, בואי נקרא באנגלית מה כתוב. קוראים לה פירסי. אני קוראת לה נעימי מיקי. לא, קוראים לה פירסי והיא תשתתף בסדרה שלנו. איזה יופי, תהיה חברה מהממת של הבובה השנייה שלנו והם יכולים להשתתף בהרפתקאות. אולי תכירי ב... פתחת את הכל? פתחת את הכל? נעליים. נשים אותם במקום הזה.
למה, למה הבובה מתפשטת? בגלל שהיא עייפה, וזה הבגדי פיג'מה שלה. זה הפיג'מה? כן. בצורת בת ים? בואי נראה את זה מקרוב, אפשר לראות? אוי, זה פיג'מה. וזה מה זה? הפנים. אוי, היא הולכת לטוס או משהו. ואתם נשים פן. אז אולי באמת תדביקי את הקוד, איתה מגילה שאת הקוד אפשר להדביק על הקפסולה, וככה את לא תאבדי את זה, ותדעי לפתוח את הקפסולה. מה דעתך? מה את אומרת? מה גילינו בהוראות? בואי נראה. בואי. לא, תשבי שם ותסבירי למה גילית. תמיד. אנחנו צריכים לגלל רמזים, גילינו. ודבר שני, פתחנו את הבובה. פתחנו את הבובה, הוצאנו אותה, ואת יודעת מה לא עשינו? צריך ל... איפה ה... זה ששמים לה על הראש, צריך להוציא משם את ה... את ה... מה שאני ראיתי, צריך להוציא את העיניים האלו. הן יוצאות. יש איזה משקפיים. תנסי להוציא את זה. הנה, הן יוצאות. אז נראה שלבובה הזאת יש עגילים, אבל אנחנו לא מצאנו אותם. ואז יש לנו בקבוקון שצריך למלא אותו במים ולהשקות את הבובה דרך הפה. ואז בעצם הראש שלה מתמלא במים, ואז היא יכולה להשפריץ. ופה בעצם בא הפתעה, יש בובות שיודעות להשפריץ מהעיניים, לבכות, לרוק, או אפילו לעשות פיפי, או להוציא מים מהאוזניים. אז אנחנו תכף נגלה מה הבובה שלנו יודעת לעשות. ואם אנחנו נשים אותה במים עם קרח, זה ישנה לה את צבע השיער. איפה הבובה, מיכל? איזה צבע שיער יש לה? חום, כבד חום בהיר. אוקיי. כן. ואומרים שם שאם אנחנו נשים אותה במים, היא תשנה את הצבע. אוקיי. מה עוד? אוקיי, זה יכול להיות כמו תיק כזה, וגם יחד עם הנעליים היא יכולה לעמוד למעלה כמו במה. אוקיי, אנחנו ננסה, אנחנו ניקח כוס מים. כוס מים. וואו, נראה גדול עכשיו, נכון? תנסי למלא של מים, זה לא בקבוק, זה כוס קפה, את יודעת? אני יודעת. הכוס קפה נראה גדולה. תוציאי רגע את היד, בואי נראה איך המי נראית גדולה. וואי, כשמכניסים אותה היא גודלת. תוצא את היד רגע? היא צפה. היא שוקעת, כאילו. לא, היא לא שוקעת, היא צריכה להשקיע. ככה היא שוקעת? אני... יאללה, תמלא בזה מים. את יודעת למלא מילית? כן. כן, מילית. עכשיו תכניסי למים לתוך הפה כמו עם מזרק קטן. את יכולה קצת לקרב לפה את הבובה? כן, תכניסי למים לפה. יא, עכשיו אתם מוכנים, אני לא חושבת לה לפה. תעשי לנו מול המצלמה, תעשי אותה מול המצלמה. אוקיי. לא, היא לא בוכה. היא לא בוכה, אז אמא תנסה. אז אם לוחצים עליו, הוא יכול להתמלא במים. אתם רואים? ואז בעצם אנחנו צריכים ללחוץ ולהכניס את המים האלו לתוך הבובה. יובן, תנסי להכניס לה לתוך הפה. מים. חמים? אוקיי, תוציא. חמים? אנחנו לא רואים, את מסתירה אותה קצת. רגע.
כן, תלחיצי לה. היא מוציאה מים מאוזניים. כן, הבובה שלנו בעצם יודעת להוציא. עכשיו בואי, מה שאני גיליתי, שאפשר לקחת את כל הבובה. ולצבור את המים, עכשיו היא נראית אנקיסטית. כן, ללחוץ לה על הראש, ואז בעצם... אני עושה. זה יוצאים לבובות מאוזניים וממלאה את הראש במים. היא הולכת יפה ככה. אז בואי תראי לה עכשיו איך היא משפריצה. תראי לה איך היא משפריצה. מיכאלה. אבל אוי, אוי, יש פריצה מהאוזן? אוי, יש פריצה פה את כל החדר. לא, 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 זה לא. לא, אני לא מוכנה לבלגן הזה. היא משפריצה על כל החדר. אם מיכאל הדביקה פה את הקודים, ופה היא חיברה את הידית. כן, אנחנו חזרנו, אנחנו נראה עוד פעם על הקופסה שלה, ויש פה קודים, אתם רואים? קודים שצריך לעשות אותם, שאת הקודים אנחנו מסתכלים. במדבקה הזאת, וזה קודם שמאפשרים לנו לפתוח את הדלתות. מיכאלה, את יכולה לפתוח לי את כל הדלתות פה, נראה מה יש שם בפנים, ומיכאלה חיברה פה ידית. יאללה, תפתחי. עכשיו, מה שמעניין לגבי הבובה הזאת, יש בעצם 45 סוגים של בובות כאלה, וכל בובה היא מגיעה עם אביזורים שונים, ו... כן. כן, ואביזורים שונים, ואז בעצם זה גורם לבנות לרצות לאסוף אותם, אז יש הרבה עניין סביב הבובות האלו, וקצת תחרותיות בין הבנות, שזה פחות טוב. ומיכאלה עכשיו מזינה את הקודים. ורק שתדעו לכם שהבובות האלו, הנה פה יש הסבר כזה, ויש בובות שהן סופר נדירות, אולטרה רר, נדירות, פאנסי שיק ופופולר. ובואו נראה, הבובה שאנחנו קיבלנו, זה בובה בבגדי... כן, זאת. בואו נראה. ואנחנו לא קיבלנו פה... רגע, מיכאלה, אנחנו לא יודעים אם היא נדירה או לא. היא לא מסומנת. אנחנו לא ראינו סימן שהיא נדירה. מה שאנחנו רואים פה, יש פה איזה שהם קודים. 27 ו-28, אני לא מבינה מה זה. ובעצם, בואי, את פתחת, מה את רואה שם? לא, לא. אני מנסה את כל הקודים. הבובה שלנו אמורה לבכות או להוציא מים מאוזניים? בינתיים ראינו רק מים מאוזניים, אני לא יודעת לבכות. ובעצם אני רואה פה את הכוכב, אנחנו קיבלנו את העיגול הירוק של פירסי, ולפי פה העיגול הירוק זה פופולר, זה בובה שיש להרבה אנשים. אם נגיד היינו מקבלים את זאת, עם הלב זה בובה ממש נדירה. נו, אז פתחת שמה, יש שם משהו מעניין? אוף לא. כי לפעמים יש שם כמו בריחה ורהיטים שבובות יכולות, אין לה? יש לה כאן משפה ספה. יש לה ספה שמה? אתה רוצה להראות לי? לא, יש רק משפה. רצפה, אז אין לה שם משהו מיוחד, זה רק לאחסן. כן, זה נשבר לך? לא, יכולים, כן, זה כאן עם צילום. אוקיי, אנחנו, היה לנו עוד בובת LOL אחד, זו בובה הזאת שמשתתפת בסדרה שלנו, ואולי נכיר ביניהם, ואולי הם גם יחליפו בגדים, מיכאלה, מה את אומרת? בואי, תכירי ביניהם. תכירי ביניהם. כן, מה שאפשר לעשות, פה למעלה... זה גם יכול להיות תיק. זה יכול להיות תיק, ולמעלה אפשר להעמיד את הבובה כשהיא עם נעליים. בואי נעמיד אותה. כי לבובה הזאת היא מאוד קשה. מאוד קשה לעמוד. כזה פתח. אנחנו יכולים להעמיד אותה. אז מה, פירסי, את רוצה להכיר חברה שמשתתפת בסדרה שלנו? את רוצה להיות כוכבת גם? אבל אני כבר כוכבת. את כבר כוכבת? אז את רוצה להכיר עוד כוכבת? כן, אני מכירה אותה, אולי יש לה סאונד שקול. את ראית אותה בטלוויזיה, ביוטיוב? לא, אבל אני מכירה אותה כחברה שלי. זאת הבובה שכבר הייתה לנו, ועכשיו אנחנו הולכים להכיר ביניהם. בוא נראה אותה. כן, אני מכירה אותה, כבר הייתה חברה שלה. פירסי, פירסי. מה? נסי לי כי... יש לי רעיון, אולי תעשו ביחד אמבטיה, אבל בלי הרבה השפרצות. בסדר. אז אנחנו צריכים להוריד את הבגדים. אוקיי, תורידו את הבגדים. כן, אנחנו נוסעים לך, ויש לנו בגדים. כאילו, תדמיינו לכם שיש להם בגדים ים יפים. בגדי ים יפים. שאתם אוהבים אותם אסי בעולם. כולו. אני בינתיים אוריד בגדים לבובה השנייה. איך נראית? פירסי, בסקילי. חשוב לשים את הבגדים במקום. כל אחד בתוך הארון שלה, מה דעתך? שים את הבגדים בתוך הארון שלה, אני אשים בתוך הארון של הבובה שעשית. לא, ארון בגדים. אחד הארון, הבגדים שלה. אני אוהבת לשים את זה פה. לא סגולי. אז זה לא יכבס לך. ככה לא נופלים. החלק הזה משום מה כל הזמן נופלים. לא, אבל לבובה מנומרת יש ארון משלה. לא, יש להם... טוב, לבובה מנומרת יש ארון משלה. כן, לבובה מנומרת יש ארון משלה. כי זה גם... לא.
ותגיד לה לשים את הקסדה שלה או מה שזה לא יהיה. אה, דרך אגב, הגובה הזאת יכולה למדוד את זה בינתיים עד שאת שמה בארנגוניות. אוי, זה כובע ים אולי? לא. אולי יכולה לשחות עם זה? לא, בפתום בשבילי. אני שחה את זה. אבל חשוב להתחלק. אני לא יודעת, אבל זה... זה לא מכסה את כולך. אוקיי, כן, שסער ארוך. אני פשוט עושה קוקו ביחוד. אז הקוקיות בחלק... אה, נכון, אני עושה פה קוקו. קוקו. גבוה. והבובה הסגולה עושה קוקיות. אבל לא נשתמש. אוקיי, יאללה, קופתם למים. יאללה, אבל שתינו באותו סבב. לא רואים, מיכאלה, צריכה להיות פה מול המסך, לא רואים. שתינו כמעט באותו סבב. לא רואים, לא רואים. כן, עכשיו תעשה, כן. שתינו כמעט באותו סבב. הם בצבע מוקן? לא, רק את בסבב. חום בגיל ואת בסבב. ורק אני בסבב. חום כאה. מוכנה? אז אולי הם החיות? יאללה. הם לא החיות. היי. יואו, אני צוללת. בוא נראה מה קורה לך שאת צוללת. לילה, אני ממש קצת מהאוזניים, ולך. וואו, היא גדולה, היא גדולה, היא גדולה, לא, לא, לא. בוא נראה לך. היא עושה עבור אותו מהפה. נו, בוא נראה. לראות לך? כן. אוי, כן, אני משפריצה מהפה. עבדו עלינו, ביי. כל פה גם משפריצה ממקום אחר, לפי מה שהבנתי. לא, לא. עכשיו אני, היא משפיסה אליי. עכשיו אני משפיסה. עכשיו? אני חושבת שזה נחמד לשחק את הממבטיה. עכשיו, את יודעת מה? תחליפי ביניהם בגדים. שימי לנמלה את הבגדים של השנייה, אז יהיה נחמד להתחלף בבגדים. לא? אני רואה אם זה יפה עליהם. אז בואי נראה. מוכנים? עכשיו שתי משקות מוכנים ואני משקות אותם. עכשיו אני אחליף. היא עושה ואומרת לה. אני צריכה מגיבת לה. מה, להוציא את הבוקבה השנייה לנגב יותר? לא, לא, עוד לא. אני הולכת להיות על המגב. אז בא. לא רואים פה. כן, חכי לי. הוא עושה שנחליף בגדים. כן, אבל לא רואה את הבוקבה. נו, בוא נכסה. יו, קלאסה. אסקלו. אסקל, אסקל. אסקל אותי. שם, אם הוא בסוף, אם כאן ביד שלי, הוא מתייבש. הנה. יואו, הסתרמתי. יואו. אולי אני צ'ופ. היא יורקת הרבה מים? אוי, היא יורקת המון. כמה יש לך לפלוט? יש לה מהפה זה יוצא לה? כן. אוי, לשנייה מהאוזניים. יו. עכשיו, הדבר האחרון, אנחנו עושים קצים. אתם חייבת שלי, זה... אני רואה את זה מאוד יפה עליי. ואולי זה מתאים עליי, אולי לא. מתאים לי, אומרים. טוב, עכשיו מה? נשלח. אני בינתיים אלביש את השנייה? כן. עכשיו את הבגדי נמרה אנחנו הולכים לשים לבובת הגליטר הסגולה. אני חושבת שהבובה הזאת הייתה נדירה. הבובה הזאת? הסגולה. הסגולה לא נדירה. למה את ראית עוד כאלו בובות? כן. איפה? מאיפה שהוא. וואי, זה כמעט קשה להלביש אותה כמו שלהלביש את אביגיל, אחותך הקטנה. כן. תמיד זה קשה. צאו לאותם אם הלכו לאיבוד. לא, לא, כאילו היה לה, אבל רק שחובות. כי... זה לא. נו, ללבשת את הבובה השנייה? עוד לא. צריכה עוד קצת להתאגן וזולז. אני בינתיים אשתה קצת מהקפה שלך, אפשר חברה? למרות ש... הבאת הבקבוק שלך? לא יודעת, איבדו לי את הבקבוק שלי בינתיים, זה טעים. אבל יש לי מחלה. אוי, את מדבקת? לא! אסור לשתות מאותו בקבוק, אסור להתחלף! טה... בשנו עכשיו אני... את שמה לגב נעליים? כן. ואם אני... את יודעת למה לא אמרתי שאפשר לתנעליים? למה? כי את אמרת לי שזה יכול לסמוך פטריות. נכון, אסור להתחלף בנעליים כי פטריות יכולות להדביק, צודקת. נראה לי שהבגדים האלה ממש מתאימים להם. כן, אבל... תרשמו לעוזי, גם תזהו בסגדונות ואתן ממש לא מסותק. לילי! ואת גם הולכת לספר על הרפתקאות בובת לול? גם תספרו באחלי שעושה סרטונים של מכוניות!